אני שמח להזמין את יואב זילברדיק, מאגף תכנון העיר בעיריית תל אביב-יפו, בוגר תואר שני בתוכנית סביבה, חברה ותכנון, בחוג לגיאוגרפיה וסביבת האדם באוניברסיטת תל אביב. טוב, אז שלום לכולם, צהריים, בוקר צהריים טובים. אז כמו שנאמר, אני שמי יואב, אני עובד בעיריית תל אביב, במנהל הנדסה, אגף תכנון עיר, מחלקת תכנון מזרח, לא המזרח הזה של האוניברסיטה, אלא המזרח הדרום-מזרחי של העיר. אני אדריכל ומתכנן, כפי שנאמר, ולמעשה היום אני אדבר על ההשפעה האדירה ועל מקצת ההשלכות שיש לאירוח של אולימפיאדה על ערים ובפרט על אתונה. אז כמו שאנחנו רואים כאן, זה המוטו של האולימפיאדה. המוטו הזה נהגה בידי מייסד המשחקים האולימפיים המודרניים, אין לי מבטא, אז אני לא אנסה להגיד את השם. אבל למעשה האולימפיאדה הוקפאה מאז יוון העתיקה למשך משהו כמו 1500 שנה, ואז בשלהי המאה ה-19 למעשה אותו פייר דה קוברטן ייסד מחדש את המשחקים האולימפיים וגם הגה את אותו משפט מאוד קאצ'י, את אותו מוטו, בעקבות ציור שאני עשיתי משהו כמו 5 שנים לאחר תום האולימפיאדה באתונה, למעשה האולימפיאדה קרתה ב-2004 ואני הגעתי ב-2009, אז אני אספר לכם על ציור שבו מההתרשמות שלי למעשה חשבתי על איזושהי תוספת שיכולה להיות למוטו הזה. ודרך אגב, אני רק אגיד מאמר מוסגר, שכנראה שפריז, מה שראינו קודם, קצת החזירה עטרה ליושנה במובן הזה. אוקיי, אז אני הגעתי למעשה כסטודנט צעיר, ככה סיימתי את הלימודים של תואר ראשון, ופחות או יותר התחנה הראשונה שחשבתי עליה, קרא לזה טיול אחרי במרכאות הצבא של הלימודים, לימודים די אינטנסיביים, זה היה יוון, עם כל האדריכלות הקלאסית שלה, אבל גם פרויקטים ועם אדריכלות מודרנית. זה באמת, הגעתי ובסופו של דבר, כמובן היה בשיפוצים. בסדר, אז הגעתי לאתונה, מרכז העיר, אני זוכר, הדבר הראשון שאני זוכר משום שזה יותר הלך מתל אביב, ומבין כל המיזמים ככה בחקירה הקטנה שעשיתי לקראת הטיול, באמת הכפר האולימפי שחשבתי שהוא סמוך לאתונה, זה לא כל כך סמוך, בעצם קפץ, מכיוון שרבים מהבניינים שתוכננו בו, תוכננו על ידי האדריכל סנטיאגו קלטרווה, זה אותו אדריכל שתכנן את גשר המיתרים בכניסה לירושלים, אבל הוא באמת היה, ועדיין, שם דבר, יש לו סגנון מאוד מאוד ייחודי, אתם תראו את זה גם, ובאמת אבל ככה, כן הצלחתי להתרשם שהמיקום של הכפר האולימפי, הוא בעצם מצריך שטח מאוד מאוד נרחב, כמובן לא ידעתי, אף פעם לא הייתי באירוע כזה או במקום כזה, באמת שטח מאוד נרחב לטובת כל אותם מתקנים בקנה מידה אולימפי, וסתם בשביל לתת לכם איזשהו קנה מידה, מתחם הכפר האולימפי, שזה מה שרואים כאן, אתם רואים שזה גם בתוך, זה בפאתי העיר, אבל עדיין בתוך איזשהו מרקם, בהשוואה לשטח קמפוס אוניברסיטת תל אביב, משהו כמו עוד 30%, כלומר זה שטח אדיר, ובאמת כל אותן פונקציות, חלקן היו קיימות ושודרגו, תכף אני אראה לכם, וחלקן הוקמו מחדש. משוונות ל-1,050. צודק.
מה? כן, האמת אבל שגם אוניברסיטת תל אביב, אם אתה רוצה להיכנס לזה, התחומים שלה ככה לא ברורים, אבל אני מקבל את התיקון. אז באמת האצטדיון האולימפי, אז באמת הוא היה קיים והוא שופץ ורוחב וכולל כמות מאוד גדולה של מקומות ישיבה. היכל רב תכליתי לכל מיני תחרויות שגם כבר היה קיים שם איזשהו בסיס ושופץ ורוחב. מרכז ספורט מימי שכלל שתי בריכות, שלוש בריכות, שתיים פתוחות ואחת סגורה, הכל בקנה מידה כמובן אולימפי. מרכז טניס שרואים אותו גם עם כל מגרשי הטניס לסוגיהם, וולודרום, זירת מרוצי אופניים. ומה שרואים ואחר כך תראו את זה בין 4-5, חצי קשת, היה פה איזה רעיון של איזשהו קונספט של, בהקשר של האדריכלות היוונית הקלאסית, איזה רעיון של אגורה, איזושהי כיכר, אבל באמת איזשהו מסלול טקסי לשלל האירועים שקרו שם. אז מבחינת, אנחנו נחזור לסיור כמובן שקיימתי שם, אבל קצת ככה באופן כללי, כמו שאתם רואים כאן, זה בעצם הלוגו של ההצעה היוונית לאולימפיאדה. יוון ניסתה כבר כמה פעמים בעבר להגיש, בעצם לזכות באירוח האולימפיאדה, כמובן אירוע עם הרבה מאוד יוקרה, אבל בסוף רק בשנת 97 היא נבחרה לארח את המשחקים של 2004. ההצעה שלהם, ההצעה היוונית אופיינה, ככה זה הוגדר, גם בהרבה צניעות וענווה, במסרים ברורים לכל נושא המיתוג, אבל לצד זה הייתה להם גם תוכנית עבודה מאוד מפורטת, אופרטיבית, פרקטית. כל זה בניגוד להצעות קודמות שלהם, שהם זכו שם לביקורת גם בנושא של התקציבים וגם בנושא של פוליטיזציה וזיהום אוויר ושלל סיבות, אבל בסופו של דבר הם הגיעו ליעד שהם רצו. קצת על הנתונים על אותה אולימפיאדה, אז משך המשחקים, אנחנו מדברים על אז, על 17 יום, קצת יותר מ-10,000 ספורטאיות וספורטאים, 201 מדינות, זה האולימפיאדה הראשונה למעשה שכל המדינות באום דאז השתתפו בה, כמובן מדליית זהב ראשונה לישראל של גל פרידמן, הוא עכשיו גם למעשה זכה בה, כן, כמאמן, אז זה בכלל איזושהי סגירת מעגל. התקציב היה 9 מיליארד אירו, אבל עלות בפועל, וזו הערכה, כאן בטח שיש דיון על האחוזים, כמובן חרגה מהתקציב. ביחס ליוון, אז למרות מה שאמרתי קודם לגבי הצעה די שמרנית, אז בסופו של דבר עלות האירוע שהסתמנה גם תקציבית וגם כמובן החריגה היא זוהתה כתקציב מאוד גבוה וחריג, ועדיין אפשר לציין, ככה הסתכלתי מה זה, כאילו הכל יחסי, אז כמובן שמאז אולימפיאדת בייג'ינג ולונדון וריו וכדומה, כולן רק במגמת עלייה מבחינת ההשקעה, פריז כמובן כבר לא בדקתי. אז בסופו של דבר זו הייתה אולימפיאדה די, באמת די צנועה, וגם מבחינת אותה חריגה תקציבית, סתם זה יכול לעניין, עשו איזשהו ממוצע של כל המדינות, כל החריגות של כל המדינות, כל האולימפיאדות מ-1960, אז הממוצע שם עומד על משהו כמו 176-180% של חריגה, ולכן אנחנו מדברים פה על חריגה מאוד נורמלית לאירוע הזה, אפילו הרבה מתחת לממוצע. זו בעצם תוכנית האב, שיוון הגישה במסגרת ההצעה שלה. זה איזושהי תוכנית רעיונית, תשתיתית, אבל הרבה מאוד מהתשתיות, אתם רואים כאן מטרו ורכבת וכדומה,
באמת בסופו של דבר מומשו, כי כמובן האירוע הזה צריך להתאמך על ידי הרבה מאוד תשתיות, המוני מבקרים וכדומה. אפשר ככה לציין כמה תשתיות מאוד משמעותיות, כמו הקמת שדה תעופה סמוך לעיר שגם משמש אותה, ואני מדבר לא רק על העיר אלא בכלל על האזור המטרופוליני של אתונה, הרחבה משמעותית של מערך המטרו, הקמת רכבת עילית קלה וקו רכבת כבדה נוסף על כביש טבעת. זה בעצם מה שבאדום כאן, כמו שאתם רואים, זה התחום המוניציפלי, אבל ההשפעה היא הרבה, הרבה יותר גדולה. במקביל לכל אותן תשתיות חשובות, אבל שבעצם משרתות אמצעי תחבורה המוניים וכלי רכב, בתוך העיר הרבה רחובות נסגרו לתנועה של כלי רכב, והרעיון היה בעצם להפוך את מרכז העיר למרחב עבור הולכי רגל, שגם מקשר את כל האתרים ההיסטוריים והארכיאולוגיים הרבים מאוד שיש בעיר. אז טוב, עדיין אני הייתי סקרן לגבי הכפר האולימפי, הוא היה מרוחק באופן יחסי, יש אטרקציות הרבה יותר קרובות בעיר, אבל עדיין בכל מקום, זה היה די מדהים, זה היה 5 שנים אחרי, אבל בכל מקום, על כל חנות, יש מדבקה של האולימפיאדה, אז זה כל הזמן ככה המשיך ככה לסקרן אותי המקום הזה. האדריכלים בדרך כלל מוצאים את עצמם הולכים לכל מיני מקומות ככה שכוחי אל, מצאתי את עצמי בעבר מחוץ לקופנהגן, הולך בשלג לטובת איזה אתר בנייה של איזו אדריכלית מפורסמת, ובסופו של דבר הגעתי למקום. אבל כשהגעתי אליו, הסתבר לי שבניגוד לעיר שבאמת ראו את ההשפעה החיובית של האולימפיאדה, הכפר האולימפי קצת למעשה שפר עליו פחות מזלו, מה שנקרא. ההגעה ארכה הרבה מאוד זמן, זה בעצם נסיעה של 5 קילומטר באתונה, זה לקח הרבה זמן, אבל ככל שהתחלתי להתקרב יותר ויותר לכפר, אז התחלתי לראות גם את הסטרוקטורות האדירות של אותו קלטרבה. זו באמת הייתה אחת הכניסות. זה אותו חלק מהמסלול הטקסי שהזכרתי קודם. חייב לציין, אמנם חתכתי פה את התמונה, ככה הבחירה האומנותית, היו פה איזה 2 אנשים, אני מעריך ששניהם היו אדריכלים או משהו כזה. לא היה נפש חיה במקום. נפש חיה, והסתובבתי שם לא מעט זמן. כל אותם מתקנים אדירים, אני כבר לא מדבר על ההשקעה המחשבתית, אבל בטח ובטח שההשקעה האדריכלית וההנדסית, קלטרבה באמת אוהב לשלב כאילו את התחומים. הם פשוט שכבו שם בשמש, אפשר לראות פה את השיחים שהתחילו לפרוץ מהאספלט הלוהט. זה היה תחושה מאוד מוזרה, בקיצור. קצת קשה לתאר אותה, אני מקווה שהתמונות מעבירות את התחושה. ולא היה חסר הרבה לראות את זה, ככה איזה שיח מתגלגל בשממה האולימפית הזו, אדריכלית אולימפית. וגם אותו מסלול, רק מהצד השני. העיסוק היה ראו, כלומר, בעיניים, נאמר, נקרא לזה מקצועיות, אבל העיסוק בפרטים, בין אם זה פרטים קטנים כמו שרואים כאן באמצע, ובין אם זה אותן קונסטרוקציות אדירות, הוא היה ניכר, אבל היה ברור שזה לא... זה לא מרחב שאמור לשמש איזשהו אירוע ביום יום, זה בטח שלא מרחב עירוני, אבל זה אין שאלה לגבי זה. זה פשוט אירוע שנועד לחגוג באופן חד פעמי את
את ההישגים הספורטיביים של האנושות. אני ככה יצאתי מהלימודים, והעמת מידה שככה כל היום עשו לנו אינדוקטרינציה לזה, אינדוקטרינציה במובן החיובי, זה של קנה מידה אנושי. אז פה זה לא היה קיים הדבר הזה, זה באמת איזשהו אירוע הרבה יותר חגיגי, אבל מה שבטוח, אם אנחנו מדברים על קנה מידה אנושי, האנושות כבר לא הייתה כאן. הלכה למקום אחר כנראה. אבל זה לא רק מדובר נאמר, ביקורת אדריכלית תכנונית, אלא היה מדובר ממש באיזשהו מרחב שהולך ומדרדר. בין היתר, לאור עלויות תחזוקה אדירות שנדרשו. אני מזכיר לכם, אני הגעתי ב-2009, המשבר הכלכלי, אז זה היה הבדיחות שרצו, זה אתה יכול לקנות אי ביוון פחות או יותר, אז ממש זה היה ניכר שם בכל מקום. ראו את זה באמת, זה כל אלה זה מתקנים של, לא יודע, מיליונים או מיליארדים, ואתם רואים מה מצבם. חלקם, מאוחר יותר, קראו להם כל מיני דברים, חלקם הופרטו לגורמים פרטיים, חלקם הותאמו לכל מיני, ככל שהיה ניתן, הותאמו מחדש, או היו תוכניות להתאים אותן לענפים ספורטיביים אולי יותר פופולריים, פחות ייחודיים כמו של המגוון באולימפיאדה, וחלק מהם אפילו עבר התאמה מחדש למתקני תרבות או נופש, אבל אותו משבר בעצם, הרבה מהתוכניות האלה נשארו על הנייר, ובסופו של דבר אכן זה מה ש... המקום פשוט הלך והידרדר. משהו ייחודי, היו באמת בחלק מהאולימפיאדה, גם אותו כפר אולימפי כולל הרבה מאוד מגורים עבור המון המון ספורטאים, אז היו כמה מתחמים כאלה, אז מתחם אחד באמת הוסב לדירות למשפחות קשות יום, אחד אחר הוסב דווקא לדירות יוקרה, והשני רק הולך והופך להיות יותר ויותר מוזנח ולסבול מוונדליזם וכדומה. והסיור בעצם שערכתי שם אחרי כמה שנים הפך להיות במסגרת הלימודים, הפך להיות מאמר קצר בכתב עת מקוון של המעבדה לעיצוב עירוני בראשות טלי חתוקה בחוג לגיאוגרפיה, איפה שלמדתי כבר עשיתי את התואר השני, ובאמת המאמר היה ברוח נקרא לזה ביקורתית, אוקיי, זה הרבה יותר קאצ'י ומעניין, ובאמת היום שהתחלתי בעצם לקראת האירוע היום, שהתחלתי ככה להתרענן, כי בכל זאת עברו כמה שנים, אז ראיתי, התעמקתי עוד בנושא, ולמעשה הופתעתי לגלות שלא מדובר באיזה תופעה חד פעמית של אתונה, אז בזמנו קישרתי את זה אולי לאותו משבר כלכלי, אלא זה פשוט קורה מדי 4 שנים. השקעה אדירה, המון מדינות נלחמות בשיניים בשביל לקבל את התואר הזה של אירוח אולימפיאדה, אפילו אני זוכר גם בישראל היו איזה כמה פנטזיות כאלה בעבר, אבל בסופו של דבר יש פה ממש אירוע שצריך לחקור אותו לגבי הדחקה של היום שאחרי, ובאמת ההשקעה היא אדירה במובן הזה, ואחר כך אבל התועלת שבכל אותם מתקנים ובכל אותה השקעה היא מוטלת מאוד בספק. אני כן יכול להגיד שמה שנשאר זה כל אותן תשתיות, וברגע, זה אני יכול ככה להעיד גם מהעבודה שלי, שברגע שיש התחלה של משהו ורואים כי טוב, לדוגמה סגירת הרחובות במרכז העיר, אז ברגע שיש איזה זרז ליוזמות האלה, אז היוזמות האלה הולכות מתרחבות ומעמיקות, וגם במובן הזה נראה לי אבל שבכל זאת המחשבה היא תמיד ברטרוספקטיבה על ההשלכות החיוביות והשליליות של הדבר הזה, ופה קצת התפקששה לי התמונה, אבל בסופו של דבר תודה על ההקשבה.